ואלה תולדות בני נוח שם חם ויפת, ויולדו להם בנים אחר המבולה. בני יפת גאומר ומגוג ומדי ויוון ותובל ומשך ותירסה. ובני גאומר אשכנז וריפת ותוגרמה. ובני יוון אלישע ותרשיש קיטים ודודנים. מאלה נפרדו איי הגבוהים בארצותם, איש ללשונו למשפחותם בגויהם. ובני חם כוש ומצרים ופוט וכנען. ובני כוש סבא וחבילה וסבתיה ורעמה וסבתך, ובני רעמה שבע ודדן. וכוש ילד את נמרוד, הוא החל להיות גיבור בארץ. הוא היה גיבורת ציד לפני יבה, על כן יאמר כנמרוד גיבור ציד לפני יבהה. ותהי ראשית ממלכתבו בבל וערך ואכד, וכלנה בארץ שנערה. מן הארץ ההיא הוא יצא אשור ויבן את נינווה, ואת רחובות עיר ואת קלחה. ואת רסן בין נינווה ובין קלח יהיו העיר הגדולה. ומצרים ילד את לודים ואת אנמים ואת להבים ואת נפתאוחים. ואת פטרוסים ואת כסלוחים אשר יצאו משם פליסטאים ואת כפתורים. וכנען ילד את צידון בכורו ואת חטא. ואת היבוסי ואת האמורי ואת הגרגשי. ואת החיואי ואת הארקי ואת הסיני. ואת הארבדי ואת הצמרי ואת החמתי, ואחר נפוצו משפחות הכנעני. ויהי גבול הכנעני מצידון בואכה גרר עד עזה, בואכה סידומה ואמורה ואדמה וצבועים עד לשעה. אלה בני חם למשפחותם ללשונותם בארצותם בגבוהיהם. ולשם יולד גאמו אבי כלבני עבר אחי יפת הגיה דובולה. בני שם מילם ואשור וארפקשד ולוד וארם. ובני ארם עוץ וחול וגתר ומשע. וארפקשד ילד את שלח ושלח ילד את עברה. ולעבר יולד שני בנים שם אחד פלג, כי בימיו נפלגה הארץ, ושם אחיו יקטן. ויקטן ילד את אלמודד ואת שלף ואת חצר מוות ואת ירחה. ואת אדורם ואת עוזל ואת דיקלה. ואת אובל ואת אבימאל ואת שבע. ואת אופיר ואת חבילה ואת יובב כללה בני יקטן. ויהי מושבם ממשע בואכה סיפרה הר קדם. אלה בני שם למשפחותם ללשונותם בארצותם לגבוהיהם. אלה משפחות בני נוח לתולדותם בגבוהיהם, ומלא נפרדו הגבוהים בארץ אחר המבולה.